קו, שהוא בהם בחירו מצווה לעשות. אלו יוכל לעשות עוד בכאב לו ובשול, שאין הכוח חבר בין בו. שלא יאמר לעשות את הולם בחייו ישר לעשות את זה. יהודה, זאת לא הדרך. 600 דף בחודשיים זה קיצוני. בסדר בוקר אתה לא מחזיק. אתה חייב תשאילו ביניהם. אני חושבתי שתשמח. ברור שאני אשמח. נסיים את הסרט, אני אשמח. הלימודים האלה עלו כסף. יש קרן, יש חברים. שקיבלו אחלה פתרון. זה מה שהם הבינו? שמע, יודע. שמע, יודע. זה העצה שלי. גומרים, אחרי זה מתחילים. אמא כן הייתה שמחה.